שלום לכולם, שבוע טוב. אנחנו פרשת ראה. כאשר בפרשת ראה אין פרק בזוהר לפרשת ראה. מי שפתח לזוהר, אין זוהר ראה. למרות שפסוקים מפרשת ראה בתורה מופיעים, מפוזרים לכל בכל מיני מקומות בזוהר. מדוע? ההנחה היא שמה זה אומר שאין פרשה? שאין בזוהר זה כיסוי. יש פה איזה כיסוי. למה יש פה כיסוי? אנחנו מדברים פה על פרשה באינטנסיביות מאוד גבוהה. כשאם אנחנו אומרים ראה, שזה בעצם המילה הראשונה של הפרשה, ראה, יש כאלה שאומרים, אם תסתכלו על המילה כמו שהיא כתובה בחומש, מעל האלף יש נקודה. נכון? רביע. הנקודה הזאת היא כמו יוד. ולכן, מה זה הופך את זה? לראייה. או, אנחנו עכשיו במזל, אריה. ראייה, יראה וכן הלאה. אבל יש פה מעבר לזה, כי ראה, קודם כל, מה זה ראה? ראה זה עניין של, אומרים לנו לראות. מה רוצים שנראה? מה משה רבנו רוצה שנראה? יש פה כמה דברים. ראה, אנוכי נותן לפניכם היום ברכה או כללה. אז נתחיל, מסתבר שיש פירוש לקטע הזה בזוהר, וזה נמצא בוישלח. החביאו את זה בפרשת וישלח. ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה, כתוב בזוהר פרשת וישלח. רבי יהודה פתח ואמר כי ישרים דרכי השם וצדיקים ילכו בם. כל דרכי הקדוש ברוך הוא כולם ישרים ודרכיו אמת. למה צריכים להגיד לנו שדרכיו של הקדוש ברוך הוא ישרים? כלומר שאין לו קומבינות, שהוא לא מרמה אף אחד. כאילו, מה רוצים להגיד לנו פה? או, ובני העולם אינם יודעים ואינם מתבוננים על מה הם קיימים. כי רק על חסדיו הם מתקיימים בעולם, ועל כן הצדיקים ילכו בהם, לפי מה שהזוהר ממשיך, לפי שהם יודעים את דרכיו של הקדוש ברוך הוא, ועוסקים בתורה. שכל מי שעוסק בתורה הוא יודע והולך בדרכיה, ואינו נוטה לימין ושמאל, ופושעים ייכשלו בם, צדיקים ילכו בם ופושעים ייכשלו בם. אלו הרשעים שאינם עוסקים בתורה, ואינם מתבוננים בדרכי הקדוש ברוך הוא, ואינם יודעים להיכן הדרכים הולכות. עכשיו זה נשמע כמו איזה מדרש. אבל אם אנחנו מבינים קצת קבלה, אנחנו מבינים שזה קצת יותר מורכב. ברגע שנאמר ישרים, כלומר, כולם דרכיו של הקדוש ברוך הוא ישרים, אנחנו ישר מבינים על מה בני אדם נמצאים בעולם. מחשבת הבריאה היא להיטיב לנבראים. ומשום כך, הוא ברא את הנבראים עם הרצון לקבל את הטוב הזה. אלא מאי? כשהבורא נותן את הטוב הזה, הוא נותן אותו בשלמותו. וזה אומר שהוא נותן את כל כולו. הוא לא נותן חלק, הוא נותן את כל כולו. ומשום כך, הוא הטביע בנו את מידותיו, ולכן נבראנו בצלם. מה זה אומר בצלם? שאם אני מדבר על הנאה שאפשר לענות מדבר מה, אנחנו יודעים בחוכמת הקבלה שיש שתי דרכים לענות מהדבר. דרך אחת זה לענות מזה שיש לנו את הדבר, ודרך אחרת מזה שיצרנו או בראנו את המציאות של אותו דבר. וזה אחרת. כלומר, אם אני קיבלתי דוגמה מקורס מבוא לקבלה שיעור מספר 2. אם אני קיבלתי במתנה דירה, מושלמת. הכל כבר עשוי וגמור, והכל כבר מדויק. אם הריהו את הכל, רק תיכנס, תביא את המזוודה עם הבגדים, תמיד יושב בדירה. כיף לא נורמלי. בעיקר עם דירה עם נוף לים או משהו כזה, וכן הלאה, ומיקום מצוין והכל. אתה מאוד נהנה מזה. אף אחד לא יכול להגיד שהוא לא יענה מזה. אבל אם בנית את זה בעצמך, והלכת את כל התהליך, ויצרת את זה, ויצבת את זה, וכן הלאה, יש סוג של הנאה שאין, זה ההנאה שביצירת הדבר, ולא ההנאה שיש לי את הדבר. ההנאה יותר שלמה אצל כל אדם, זה הנאה שלא רק שיש לי את זה, אני גם יש לי בעלות על זה, כי אני בראתי את זה, אני יצרתי את זה. איזה מהנאות האלה הייתה באינסוף? רק הראשונה,
ההנאה שיש לי. אבל ההנאה שיש לי אחרי שבראתי את זה, זה בורא עולם לא יכול לתת לנו. ולכן, היה צריך להיות צמצום, היה צריך להיברא העולם הזה, מה שנקרא מגרש המשחקים הגדול, שנקרא כדור הארץ, ופה אנחנו משחקים בלהיות בורא. ופה אנחנו מקבלים דברים מפורקים, אנחנו צריכים להרכיב אותם. ואנחנו מרכיב הבורא, הבורא נותן לנו אותם 99% גמורים. אנחנו רק צריכים את האחוז האחרון של להשלים את זה עכשיו. אבל כשזה נוצר, קרה עוד דבר. העולם התחלק לשתי ממלכות. ממלכה אחת, ששם נוהג מה שנקרא הכלים הראשוניים, שזה הכלי שקוראים לו רצון לקבל. מה שנברא קודם. הרצון לקבל, זה מה שנקרא ממלכת בלי. בלי, שמעתם על בלי? זאת אומרת, אני רואה משהו בלי. עכשיו, הממלכה הזאת, ממלכת בלי, היא ממלכה שיצאה מהעולם המותר. מדוע? מכיוון שברגע שאני לוקח משהו כי בא לי, זה נקרא היי וביי. אתה מתמלא, אבל אז אתה מקבל מה שנקרא לחם בזיון, ואתה מקצר. ואז האנרגיה נעלמת. זה מה שנקרא לקבל לעצמו בלבד, שזה יוצר שינוי צורה מאור אינסוף. ולכן המילוי הוא יהיה זמני, והתוצאה תהיה של כאב שבא אחרי זה. מה שאנחנו קוראים לזה היי וביי. למשל, בן אדם בא הביתה והוא רואה סרט, מה הוא רואה בסרטים האמריקאים? שהוא היה לו יום קשה, אז הוא ישר הולך ושופך לעצמו וודקה או ויסקי או משהו כזה. אז עכשיו, מה זה? בשלב הראשון זה עושה את זה קל. בשלב השני, יש לך את כאב ראש של הבוקר אחרי. נכון? זאת אומרת, יש לך היי ו... ביי. כלומר, זה מה שבא בקלות, לא רק שזה הולך בקלות, אלא זה משאיר אחרי זה המון לכלוך. נכון? זה עולם הבלי. אבל יש כלים מסוג אחר, שנקראים כלים די יושר. וכלים די יושר, מה זה אומר? שהם עובדים בחוקים של יושר ואמת, וזה מה שהזוהר אומר. שהכלים די יושר בנויים כך, כמה אור יהיה לך, כמה שמגיע לך. כמה מגיע לך? כמה שבראת. כמה שיצרת בעצמך. כלומר, אתה לא צריך לבנות בניינים בגובה של 100 קומות בשביל להרגיש גדול ומוצלח, אלא אתה צריך לבנות כלים שלקבל על מנת לתת. מה הכלים שלקבל על מנת לתת? הכלים שבהם האדם מקבל את האור, אבל הוא יודע שאם אתה רוצה שיהיה לך טוב, תדאג שגם לאחרים יהיה טוב. ואז אתה בונה מה שנקרא כלים די יושר. ככל שהכלי יותר גדול של הנתינה, כך אתה מקבל גם יותר מילוי. ככל שאתה דואג יותר שגם לזולת תהיה, כך גם לך יש כלי יותר גדול לקבל ולהשאיר מה שנקרא השערה, הערה נשארת. כלומר, זה אור ברגע שאתה יוצר ובורא סיטואציות, מצבים, ואתה שולט בהם. ואתה שולט בהם על ידי זה שאתה מכניס את הנתינה במקום של קבלה, ואז אתה הופך את הרצון לקבל לעצמו לרצון לקבל המתתת, אתה בורא מציאות של כלים שהערתם נשארת. מה שנקרא, צדקתו עומדת לעד. זה נשאר. זה לא רק שזה נשאר, אלא זה הופך להיות לאבני בניין לשורה הבאה שאתה בונה, לקומה הבאה שאתה בונה. וכוחו שאתה עושה ומגלה בזה יותר אור, כך יכולת הגילוי שלך הולכת וגדלה ומתפתחת. זה משהו שנבנה. ולכן, שהוא אומר, הקדוש ברוך הוא דרכיו, כולם ישרים, זה לא שאנחנו רוצים להגיד שהקדוש ברוך הוא ישר והוא לא רמאי. אלא, הדרך, אומר הזוהר, של הבורא, זה הדרך שהיא דרך ישרה. מה זה דרך ישרה? של כלים די יושר. אתה בורא את האורות החסדים של הנתינה, וזה מאפשר שהכלים של הקבלה יוכשרו ויושו לדרך הישר, מה שנקרא. ומה זה אומר דרך הישר? שאם אתה הולך בדרך הזאת, אתה הולך ועולה ממדרגה למדרגה,
בתהליך של מילוי והצלחה ובנייה, והחיים נראים כתהליך שבו בסך הכל, מיום ליום, מחודש לחודש, משנה לשנה, אתה רק רואה את עצמך הולך וגדל. וברגע שאתה רואה את זה ואתה מבין שזה ככה עובד, יש לך גם אמונה ותקווה לגבי העתיד. כי יש לך ביטחון, אתה יודע למה לצפות. אני אמשיך לעבוד ככה, זה רק יהיה יותר טוב. אוקיי? לעומת זה, ופושעים ייכשלו בם, מי שעוסק בפשע, מי זה? הרשע. מי זה הרשע? רצון, ראשי תיבות, רצון של עצמו. כמה שאתה רוצה יותר לעצמך, כך אתה מקבל יותר אור, וכך הנפילה יותר גדולה. אוקיי? זה אומר הזוהר. בא רבי חיים בן עטר, אור החיים הקדוש, ומרחיב לנו את העניין. עם כמה נקודות. אומר כך, ראה אנוכי נותן. צריך לדעת, למה אמר לשון ראייה על הדברים? ועוד, למה אנוכי? מאיפה באה המילה אנוכי פה? ממתי משה רבנו מדבר אנוכי? מאוד לא מתאים לו. אוקיי? ונראה שהכוונה היא, כי לפי שבא להבחירם בעולם העליון, ולהמעיט כל טובות העולם הזה, כלומר, מה הייתה המטרה של משה? הוא אומר לנו, ראה. כלומר, בפרשה הזאת, בשבוע הזה, יש פה סגולה שנראה. מה זה לראות? יש ראייה ויש ראייה. יש ראייה, כן ראיתי. יש ראייה של עכשיו אני רואה למה אתה מתכוון. עכשיו סוף סוף אני רואה. שני סוגים שונים של ראייה. גם איך קוראים לנביא, מילה אחרת נרדפת לנביא בתנך, הרואה. מה זאת אומרת הרואה? מי הולך אל הרואה? אנשים שלא רואים. אז איך הגעת אליו? השתמשת בכלב נחייה? לא, את הכביש אתה רואה, אבל אתה לא רואה את הדרך. אתה לא רואה מה עושיות גורמת לו לחשוב בצורה מסוימת. הצורה שהוא חושב גורמת לו להרגיש. הצורה שהוא מרגיש גורמת לו להחליט. ולכן, מערך האמונות שלנו שגורם לנו לראות דברים כמו שאנחנו רואים, הוא זה שמשפיע מה שאנחנו רואים. אתה יכול להראות לבן אדם המון דברים, והוא לא רואה. למה? הוא לא יודע הוא לא יודע לקרוא את המציאות. כי הוא רואה אוסף של פרטים חסרי משמעות, ואתה רואה טקסט. אתה רואה טקסט, ואתה לא רואה רק טקסט, אתה רואה סיפור. ואתה רואה את המוסר הסכם של הסיפור. ואנשים אחרים לא רואים, הם לא יודעים לקרוא אפילו. הם לא מזהים את הקשר בין הפרטים. זה עניין, לכן שאנחנו מדברים על ראייה של הפרשה הזאת. אנחנו יודעים שכל פעם שהתורה מדברת על היריעה, ראייה, פרשת וירא. מה זה וירא? וירא אליו השם, נכון? מה אנחנו יודעים? הייתה התגלות. משה רבנו בא אלינו עם, חבר'ה, בואו, אני רוצה שיתגלה לפניכם. מה? איך לראות את המציאות? מה אומר? איך תהיו מסוגלים לראות את העולם העליון מעבר לעולם התחתון. עולם השקר, עולם האשליה, מול עולם האמת, שזה העולם העליון. עכשיו כאן, אומר, מתחיל רבי חיים בן עטר, הוא אומר כך, קודם כל שמישהו בא להגיד לי איך דברים עובדים, אם בא אליי מישהו, שבחיים לא הייתה בבעלותו יותר מאשר מיטה. בכיסא ושולחן, כל היתר סחור. וגם זה בדוחק. הוא בא ואומר לי, העולם הרוחני כולו מתיקות. אין להשוות לעולם הגשמי. ומסתכל עליו ואומר, מאיפה אתה יודע? אתה היית פעם בבית מלון 5 כוכבים? נסעת פעם במחלקת עסקים? היית במסעדה יוקרתית או משהו כזה? אף פעם לא היית. אז מה, מי אתה שתגיד לי שהכל בלוף? נכון? אומר אבל רבי חיים בן עטר, משה רבנו, איפה הוא גדל? 40 שנה הוא גדל אצל פרו. כלומר, אם מישהו ידע לענות מהעולם הזה, משה רבנו עבר את זה. גם 40 שנה אחרי זה, שלא כל כך מדברים על זה, אבל המדרשים מספרים על כך שהוא
ברח מפרו, הוא לא הגיע ישר למדיין. לבסוף הוא הגיע. הוא היה באפריקה, הוא היה שם מלך וכן הלאה, והיה שם לוחם ומצביא, והיו שם כל תענוגי העולם הזה היו שם, לרשותו. הוא היה עשיר וגיבור וחזק וכל זה. מצד שני, אנחנו יודעים שזה האיש, ש-40 יום פעמיים היה על הר סיני, אוכל לא אכל, מים לא שתה, כולו התחבר רק לרוחניות. שאדם כמו משה בא ואומר, חבר'ה, הרי במצרים אתם נהניתם פעם מסעודת מלאכים ממצרים, הייתם עבדים, אני נהניתי. ומה אני אומר לכם? לא הפסדתם כלום. העונג שקיבלתם על הר סיני, ובאכילה של המן, ובכל העבודה שעשינו פה במדבר, זה אין דבר בתענוגי העולם הזה שמשתווה לזה. שלא תחשבו שהפצעתם משהו. בן אדם שעבר את הכל ומסביר לי, אני יכול לקבל את הדעה שלו. הבן אדם שבחיים לא התנסה, אני לא יכול לקבל את הדעה שלו. למה? מה אתה יודע? על מה אתה מדבר? לא, מספרים ש... אתה היית שם? לא, אז על מה אתה מדבר? משה היה שם. אבל אחרי הוא אומר, טוב, הייתי שם, חוויתי את כל זה, אתם יודעים חבר'ה? לא הפסדתם כלום. עכשיו, לך תאמין לו, יש אנשים שעד היום לא מאמינים, נכון? עכשיו, מה זה אומר? שאסור לענות מהנאות של העולם הזה? לא, אין בתורה כזה דבר. אלא שלא תצפה שזה מה שייתן לך. כלומר, אם אתה לא יודע להתחבר, ועל זה דיברנו גם בשבועות האחרונים, אם אתה לא יודע להתמקד במילוי, העטיפה לא תמלא אותך. כמה שלא תמלא את עצמך עם עטיפות, אף פעם, ולכן אתה רואה אנשים, ושוב, חוויתי את זה, הסתובבתי בכל מיני מקומות הכי עשירים בעולם, ואתה מסתכל על האנשים האלה, ואתה רואה על הפרצוף שלהם, מה חסר לי? מה לא בסדר איתי? יש לי את זה, ויש לי את זה, ויש לי את כל זה, ומה לא בסדר איתי? אני אמור להיות מה זה מאושר. הכי גרוע גם, אין לו תקווה. שהוא היה אני, הייתה לו תקווה שתהיה עשיר, אז תהיה שמח. עכשיו הוא עשיר והוא לא שמח. לא יודע מה לעשות עכשיו, הוא עשה הכל. כל מה שלימדו אותו שהוא היה ילד. אמא שלו, אבא שלו, השכנים, מה שהוא ראה בטלוויזיה, בסרטים, מה שלימדו אותו באוניברסיטה וכל, הוא עשה את הכל. והוא עדיין חסר. אתם יודעים איזה מכה זה? איזה הלם? איזה ייאוש? עשיתי הכל וזה לא עובד. עכשיו, ולכן, הוא אומר גם, בהמשך, אז למה הוא אומר ברכה וכללה? היום ברכה וכללה. למה ברכה וכללה? את הברכה והחיים ואת הכללה ואת המוות. הוא אומר ברכה וכללה בנשימה אחת. למה? הוא אומר פה, כמו שאמר אחר כן, אכן, התבהר על דרך אומרם ז"ל, תמיד מביאים הפרשנים, אמר להם משה, אתם רואים, הרשעים מצליחים שניים, שלושה ימים, האמת זה יכול להיות גם שנתיים, שלוש, או 20-30 שנה, אפילו לפעמים 100-200 שנה. אבל מי שרואה ללב, אתה ישר רואה שהוא לא מצליח. כי אתה יודע לראות, אתה מסתכל לו בעיניים, ואתה רואה שהבן אדם לא שמח. אז מה זה חשוב עם איזה מכונית הוא מסתובב? מה זה חשוב? הוא כל היום עושה הצגה, שופוני, תראו מה יש לי. וחוץ מזה, למה אתה צריך להראות לכולם מה יש לך? כנראה לחפות על זה שאין לך, נכון? אז אתה משכנע, מנסה לשכנע אנשים אחרים כדי בעצם לשכנע את עצמך. ולקח מביא רבי אשלג את הדוגמה היעילה ביותר, והכי מביכה, שאומרת, אין נותן מה שאין בו. שאדם מאושר ומלא בטוב, בשפע של אור, ויאמר אלוהים יהי אור, וירא אלוהים את האור כי טוב. שאומר הזוהר, כל הטוב שבעולם מגיע מהאור. ברגע שבן אדם מתחבר לזה, אז טוב לו, ושטוב לו, איך הוא מתנהג לאנשים אחרים? בסבלנות, באהבה, באכפתיות, ברגישות וכן הלאה. ומה, אי אפשר לראות את זה? כל ילד קטן יכול לראות. להפך, ילדים קטנים רואים, גדולים לא רואים. למה? כי הגדולים כבר שוטפים לעצמם את המוח, לא, זה לא אומר. זה כן אומר.
אם הבן אדם לא נחמד לאנשים אחרים, כנראה לא טוב לו. למה? כשבן אדם טוב לו, אז הוא נחמד לאנשים אחרים. כל כך פשוט. צריך ללכת כמה תארים צריך לעשות באוניברסיטה בשביל לראות את זה. זה הכי מביך, כי זה נורא פשוט. אבל מה זה עושה? זה מוריד את כל המולך, כל העבודת הלילים שקוראים לזה, העולם הזה, בעיקר בתקופה שלנו. שכל התקופה שלנו בנויה על, כל הכלכלות בנויות על מה? על צריכה של דברים שאתה לא באמת צריך. נכון? כל העניין שאנשים קונים דברים שהם לא מצריכים, למישהו שלא באמת צריך את זה. כולל לעצמם. ואז אתה צריך לפנות את הבית, ולכן אתה צריך כל עונה לפנות את כל הבגדים שלך מהעונה הקודמת, כי זה לא רלוונטי, כי זה כבר יצא מהאופנה. זה לא עבודת אלילים. זה שהציבור נמצא בכל העולם המודרני. החובות של הציבור הולכים ועולים, כי זה תולדה של שטיפת מוח. לצריכה שהיא לא נזקקת לזה. למה? כי כל הזמן אתה בשטיפת מוח שאין לך מספיק. ואיך יהיה לך? שתקנה. עד כלות. אבל זה לא עד כלות. בינתיים אתה נכנס לחובות. ואז אתה לאט לאט מאדם חופשי, אתה הופך להיות מה שפעם היו צמיתים ועריסים. מה זה צמית? הצמית הוא מוצמת לקרקע, אסור לו מבחינת החוק לעזוב את האדמה כי הוא עבד של בעל הקרקעות. איך האימפריה הרומאית הייתה בנויה? איך יודעים בחפירות בארץ איזה שטח בארץ עבר משליטה של יהודים לשליטה של רומאים? אתה רואה שם בחפירות שבאיזשהו שלב נעלם הכפר, כי הכפר היה בנוי מקהילה של איכרים עצמאים, בעלי אדמות, שהם היו שווים בין שווים. ואז עובר פתאום לבית אחוזה מפואר. ואיפה גרו העובדים? הם היו צמיתים, גרו בבקתות. זה לא נשאר. לכן, למה היו 10 מרידות נגד הרומאים? כי היה פה קולוניאניזם. והתפיסה היהודית שכל אדם הוא אדון לעצמו, ולאדמותיו ולפרנסה שלו, והוא לא חייב לאף אחד שום דבר, התפיסה הזאת קרסה פשוט מהכוח של הקולוניאליזם הרומאי, שהלך והפקיע אדמות, ולקח אנשים שהיו עיקרים בעלי אדמות, והפך אותם לצמיתים, לעבדים בעצם. איך זה מתאים היום? שאתה חייב היום את רוב מה שיש לך, לאיזושהי חברת בינלאומית, לבנקים וכן הלאה, ומה זה אומר שאתה צמית? אתה לא יכול לברוח. אתה לא יכול לברוח. אתה לא יכול לברוח מהחובות האלה. יש הסכמי הסגרה וכן הלאה. אתה עכשיו עבד של אותם חברות בינלאומיות, ואתה מפרנס אותם. כל האחוזים והמופקעים וכן הלאה של החובות, שמכניסים אותך לחובות, רוכים לך כל הזמן הלוואות. כל האינטרנט מלא, כל העולם מלא בהלוואות בתנאים מוכרים, נכון? ואז מתחילים לעלות לך את הריביות. נכון? ואז אתה נהיה צמית. כל החיים אתה עובד כדי לשלם חובות. אז נהיית צמית. ואז אתה שם לב שבעשרות שנים האחרונות, המאיון העליון הולכים ומתעשרים, ומעמד הביניים הולך ובעצם אנחנו חוזרים לתקופה הרומאית. חוזרים לתקופה הרומאית. שאנשים כבר לא, הם לא בעלים של שום דבר, הם בעצם צמיתים שכל חייהם הם עובדים כדי להחזיק מה? את הרווחים של החברות הבינלאומיות הגדולות. והכל עובד לכיוון הזה. ואז הבן אדם מתחיל להרגיש, רגע, ומי הבעלים ומי הממשלה שאתה בוחר? כמה אנשים באמת מאמינים שהם קובעים בבחירות את הגורל שלהם? כי ברור לכולם שמי הבעלים של חברי הכנסת, הפרלמנט או הקונגרס, החברות הענק, לא הציבור. הם משרתים את האינטרסים של חברות הענק ולא של הציבור. ולכן, זה השאלה לאן זה הולך, כי אז אתה כבר לא בורא. מחליטים בשבילך מה אתה לובש, למה אתה עושה, למי אתה משלם. הכל מחליטים בשבילך בפורומים שבכלל אין לך שום
מעורבות בהם. אז אתה בעצם חופשי בכלוב של זהב. מזויף. נראה כמו. אוקיי? נדמה לך שיש לך הכל, אבל זה לא שייך לך. הכל ממושכן, מוצמת, ואתה גם מוצמת. עכשיו, ולכן מה הוא אומר? הדרך היחידה שהאדם יכול להשתחרר, וברגע שהוא משוחרר מכל התכתובת של עולם החומר. באותו רגע אתה לא משרת את העולם השקר, כי אתה משרת את עצמך. כדי להיות בן חורין, אתה חייב להיות קודם כל בורא של עצמך. לכן, שהוא אומר בהמשך, אתם רואים, הרשעים מצליחים שניים, שלושה ימים. ההצלחה של הרשעים היא מאוד זמנית. ככל שהראייה של האדם היא יותר פנימית, הוא רואה את הכישלון במיידי. במיידי. זאת אומרת, כי גם הרשע מרגיש במיידי. כלומר, כי ברגע שאתה עושה דבר שהוא רצון לקבל לעצמו, במיידי אתה מתנתק מהאור. עברת ממערכת הכלים דיושר למערכת הטומאה. באותו רגע, בתת מודע אתה יודע את זה. אם אתה מסתכל על עצמך ועל הבן אדם השני, אתה ישר רואה שהניצוץ נכבה. זה שלוקח את הזמן להודות בטעות, והרבה אנשים לא יודעו בטעות. כולם אשמים, רק הם לא. הם לא יקחו אף פעם אחריות. כל העניין של הפרשה הזאת זה עניין של ראה אנוכי. מה זה אנוכי? משה רבנו יגיד אנוכי? הבן אדם הכי ענב בעולם יגיד אנוכי? בדרך רמז, ירמוז על פי דבריהם ז"ל, שכל בני תורה יש להם ניצוץ ממשה. אנחנו לומדים מהאריזל. כשאתה לומד איזשהו דבר, אתה לומד בתורה, אתה לומד מכתבי הארי, אתה מקבל עיבור של נשמתו של הארי, שעוזר לך בלימוד. אם אתה באמת רוצה ללמוד לשמה, מה זה לשמה, אתה לומד כדי לזכך את עצמך ולהתעלות במדרגות ולהתחבר יותר אל האור. ולהיות הבן אדם שאתה אמור להיות. אתה לומד בזוהר, אתה מקבל עיבור של נשמתו של רבי שמעון. אז שאתה לומד, הרי כל אלה, אבל גם הארי וגם רבי שמעון, או הבעל שם טוב, או לא משנה, האורח חיים, לא, כל אלה, כל מה שהם מלמדים מבוסס על מה? תורת משה. זאת אומרת, כל מה שתלמד, אתה מקבל ניצוץ של משה רבינו. אז אם כולם שלומדים תורה, לשמה, או מנסים להגיע לזה, יש להם ניצוץ של משה רבינו, מה זה אומר? לכן, כל אלה בני תורה שיש להם ניצוץ ממשה, ואין צריך לומר, הדור ההוא ששמעו מפי, ואלה שלמדו ממש מהפה שלו, שהם חלק ממנו. אם יש בכל אחד מאיתנו עיבור של ניצוץ נשמתו של משה, באותו רגע שאנחנו מאמינים בתורה. מה זה מאמינים בתורה? או, כתוב בתורה. לא, אנחנו מתחברים לזה. לכן, שומר, ראה אנוכי פירוש כאילו מדבר עם עצמו. אומר אנוכי, כולכם זה אנוכי. כולנו בעצם, מה זה ראה? באותו רגע שאתה מסתכל ואומר, כל אלה, זה אני. כולם זה אני. כולם זה אני, כולנו אחד. פה אנחנו נתנסים לשאלה של מה ההבדל בין רוחני ללא רוחני. אחת ההגדרות, הרי יש לאדם שני מוחות. זה שניים. המוח השמאלי והמוח הימני. שניהם עובדים לחלוטין, המחקרים מראים, שונה לחלוטין. המוח השמאלי, זה המנהל חשבונות הקטן שכל הזמן עושה חשבונות. שלי ולא שלי, כאן ועכשיו ואחר כך, זה אתמול אבל אין כבר יותר, וזה עוד לא יהיה ואני לא יודע אם זה יהיה. זה המנהל חשבונות הקטן שכל הזמן בלה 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 בלה, בלה מספקה פקה, הוא כל הזמן מקשקש לך בשכל, וכל הזמן, אבל זה לא אתה וזה כן אתה וזה לא יהיה וזה כן יהיה, וכל עץ הדעת טוב ורע. הוא עושה את המוות לכולם. המוח הימני רואה את כל היקום כאחד. הוא רואה איך הכל מתחבר עם הכל, הוא רואה את ההרמוניה, הוא רואה איך הכל, את השלם. הוא נמצא כל מה בשלם. המוח השמאלי רואה פירוד ופיצול.
עכשיו, ברגע שהאדם מתיש את המוח השמאלי, רק אז המוח הימני לוקח פיקוד, כי אצל רוב בני האדם, מערכת החינוך שלנו, מפתחת לו את המוח שמאל. מערכת החינוך המודרנית עובדת על מוח שמאל בלבד. ידוע ממחקרים שילדים קטנים בעד גיל גן חובה מתפתח אצלם קודם כל המוח הימני. ולכן האינטליגנציה שלהם מתפתחת במהירות עצומה בגילאים האלה. אבל ברגע שנכנסים לכיתה א', כיתה א' ישר שמה אותם ב... מתחילים לעשות להם אינדוקטרינציה של מוח שמאל. לכן האינטליגנציה שלהם קורסת בכיתה א'. המשחקים זה לא רציני, וכל עוד מה צריך לא... פה הכיסא שלך, ואסור לך לשבת בכיסא ליד, כי זה כיסא של מישהו אחר. אתה ישר נמצא בדף מחברת חשבון, שהכל משבצות משבצות, ומלמדים אותך לראות את העולם דרך המשבצות. אוקיי? זה בלבול נוראי. הרבה ילדים לא מצליחים. אז נותנים להם ריטלין. למה? כדי לסגור אותם בתוך המשבצת. במקום להבין שהשיטה לא מתאימה להם, יכול להיות שזה גאון הדור, אבל מה? הרי בית ספר זה לא מערכת להוציא גאונים. אנחנו יודעים שהגאונים הגדולים יוצאים למרות הבית ספר. הבית ספר זה מערכת בייביסיטינג המונית, של איך אתה במינימום של הוצאות, שומר את הילדים בכיתה בלי שהם סכנו את החיים שלהם ושל הסביבה. זה בעצם בית ספר. כמה אנחנו כבר זוכרים בית ספר? לא הרבה. למה? אין שם הרבה דברים תועלתיים. כל העניין זה איך אתה מחזיק אותם בתוך הכיתה שלא יצאו חוצה ויסכנו את הבריות. אוקיי? ושהם יחזרו הביתה הכי במצב שבו קיבלת אותם בבוקר. ולכן כל מה שהוא יושב על הכיסא, הכי בטוח, נכון? כי ברגע שהוא מתחיל להסתובב, לך תדע לנו יגיע. אז אם כל המערכת מסובבת אותך לעניין הזה של מוח שמאל, ברור שלראות את המציאות אתה רואה דרך מה? דרך הנהלת חשבונות. אז אתה אף פעם לא יכול לראות הרמוניה, אתה אף פעם לא יכול לראות שלם. אתה תמיד רואה פירוד, תמיד אתה רואה אנחנו והם, תמיד אתה רואה אז מי הרעים ומי הטובים. מי אשם ומי לא אשם, מי בסדר מי לא בסדר. כי זה בעצם העמידה בבית ספר. מי מנצח מי הפסיד. במקום להסתכל על מערכת שהיא בנויה מכל מיני, ובעצם הכל זה אחד והכל, ולכל אחד יש את המקום שלו בתוך השלם. המקובלים מסבירים שהמוח השמאל זה גם המוח של רצון לקבל לעצמו. למה? כי איך אתה יכול לרצות לקבל לעצמך אם אתה חלק מהשלם? אם אתה חלק מהשלם, אין לו המונח לקבל לעצמו בלתי אפשרי. כלומר, רק אני אוכל, לכן אתה רואה אצל ילדים קטנים, שבאופן טבעי הם מחלקים. נכון שלא כולם ולא תמיד הם מחלקים, אבל יותר. רק בבית ספר כבר לומדים לעשות חשבון. לעשות חשבונות. אוקיי? ולכן שאומר אנוכי, איפה אנחנו מכירים את המילה אנוכי? המילה הראשונה בסרט הדיברות, אנוכי, שם אלוקיך. הכל אחד. מה זה מונותאיזם? שבשמיים ובארץ. הכל אחד. מה דיברנו בשבועות האחרונים? שהבורא קיים גם בתפוח שאתה אוכל. מה, זה לא משפיל שהבורא נמצא בתפוח? לא, הוא גדול וענק והוא יושב למעלה בשמיים. אינפנטילי. לא, זה לא אינפנטילי, זה כיתה א'. חייב להיות שמיים וארץ ויש תחומים. אז איך אנחנו מסבירים מצד אחד כתוב מלא כל הארץ כבודו? אז הוא בכל מקום. מצד שני, יש פסוק שאומר כי הוא בשמיים ואתה בארץ. מסבירים מקובלים, יש אנשים שהראייה שלהם מלא כל הארץ כבודו, הם רואים את הבורא בכל דבר. הארי גם ראה את הבורא ביתוש. אם היתוש עקץ אותי, אמר הארי, כנראה שהוא לקח משהו שלא צריך שיהיה לי. תודה רבה. זה קצת קשה. אבל זה ראייה הוליסטית מוחלטת, כי אתה רואה את הכל כשלם. אתה לא רואה את היתוש כמישהו עם אינטרס שונה משלך. אלא כל בריאה ובריאה, ואומר הזוהר הזה מאוד בפירוש, אין בריאה ביקום שאין לה תפקיד. תוציא את הבריאה הזאת מהיקום, הכל יכול לקרוס.
היום יש מדע שנקרא אקולוגיה, שמעט מאוד אנשים ממש מבינים מה זה אומר. שמה האקולוגיה אומרת? שבדיוק מראה לך איך השלם עובד. איך שכל חוליה וחוליה ביקום תלויה בכל היתר, כמו מין רשת אדירה של טבעות, שכל אחת קשורה באחרת, וכל אחת מחזיקה את כל אלה שסביבה. הרב השלג מסביר את זה, שבעצם כל העניין הזה של איך בן אדם עובר שיטת חשיבה לשיטת חשיבה. איך הוא יוצא מהקופסה? הרי כל מערכת החינוך מלמד אותנו לשבת בקופסה. עכשיו אתה צריך ללכת ולצאת. כלומר, מה הגאונים הגדולים והמדענים הכי גדולים? זה אלה שהצליחו לצאת מהקופסה למרות כל החינוך שהם עברו. כי לצאת מהקופסה אתה חייב להסתכל, כי החלק היצירתי של האדם זה המוח הימני. החלק שרואה את השלם ושובר את הפינות של הקופסה, ויכול להביא מפה ומפה ולחבר, ופתאום הוא מראה לך משהו שהיה שם כל הזמן. אז למה לא ראינו? כי אם אתה רואה משבצות, אתה לא יכול לראות עיגולים, אתה לא יכול לראות משושים. הם לא נכנסים לך אז הם לא קיימים. הם לא נכנסים לך לתוך השבלונה, לתוך החלונות שחינכו אותך, אז אתה לא רואה אותם, הם לא קיימים. כדי לעשות את זה, בן אדם צריך לשבור את המוח שמאל שלו. ואיך? רק כשאדם מתיש את עצמו בלימוד ובעשייה למען הזולת, עד כלות, הוא יכול להגיע למצב שברגע שהמוח שמאל נמאס לו, הוא נותן למוח ימין להשתלט. איך הוא נמאס לו? ברגע שאתה הולך נגדו, לדוגמה, אתה באמת ובתמים עוזר לזולת בלי חשבונות. הרי המוח שמאל שלך לא מתמרד כל הזמן? מה יהיה איתי? ויש גבול? וכמה? וגם אני בן אדם צריך את הספייס שלו, ואת הזה שלו, ואת המקום שלו, וכן הלאה. וזה, אתם לא מכירים את הקשקשן הזה קטן הזה שיושב לכם בראש? זה האויב. זה האויב בהי הידיעה. ואותו צריך לחסל. כי הוא לא נותן לצאת מהקופסה. ברגע שאתה מגיע לקצה של הקופסה, הוא מתחיל להזדעק. הגעת על הגבול, עצור, אסור, פה אסור. למה? בכיתה א' אני יודע את זה. אל תשאל שאלות, בכיתה א' שאלת? אם שאלת, ענו לך. אם שאלת, סימנו אותך ישר בגיליון. התנהגות, הילד הזה סכנה. נכון? הוא שואל שאלות שאסור לשאול. מה, יש דמוקרטיה בבית ספר? ממש לא. ממש לא. זה דיקטטורה מוחלטת שמישהו במשרד הפנים, משרד החינוך, החליט מה נכון ומה לא נכון, וזהו. והמורים שלא עובדים בצורה כזאת מפוטרים. יש כל מערכת פיקוח שבודקת שהמורים יושבים בתוך הקופסאות, ושהמורים שמים את הילדים בקופסאות הנכונות. אתם יודעים מה זה לשלוח ילד לבית ספר שאתה יודע את זה? זה ככה, הלב שלך נצבט כל בוקר. אז פשוט לא הייתה ברירה, אלא לחנך את הילדים. הילדים ידעו, יש מה שהאמת ויש מה שהמורים אומרים, וזה לא בכך. והם אומרים, המורה אמר כך וכך, הם לא יודעים. והם למדו לחיות עם זה. שהמורים יושבים בקופסאות, ואתה לא חייב להגיד להם את זה. הם מוגבלים. כי אם הילד אתה עוזר לו, הילד יודע את האמת. ואתה מלמד אותו להבחין בין טוב ורע כשהוא ילד, אז הוא ידע מתי לקחת ברצינות את המורה, מתי לא לקחת אותו ברצינות. כי יהיה לו כושר שיפוט משלו, הוא גם צריך לדעת שלהילחם עם המורה זה לא יעזור, אז לא חייבים. לא חייבים לשכנע את המורה במשהו שהוא לא יודע. למה? אתה מבזבז אנרגיות לכיוון הלא נכון. אוקיי, העיקר שאתה יודע. עד שיהיו, הרי יש המון ניסיונות של להקים בתי ספר בכל מיני שיטות ששם לא מכניסים את הילדים לתוך הקיבעון הזה. אבל ברור שמי שמממן את המדינה, מי ששולט במדינה, לא ייתן שזה יקרה. כי מתי הקימו בתי ספר בעולם המודרני? מהפכה התעשייתית, והיו צריכים עובדים שיעבדו במפעל, והיה צריך מערכת שתחזיק את הילדים. אז למה הקימו בתי ספר? בשביל הבייביסיטינג. הדבר הכי מבהיל,
שאתה מסתכל על משרד החינוך הישראלי, שהולך ומחפש שיטות הוראה, בפינלנד או בכל מיני כאלה מקומות, במקום להגיד, רגע, אבל במשך אלפי שנים, היהודים תמיד הובילו, בקריאה, בכתיבה, בלימוד, בהכל. למה לא לקחת את השיטה שעבדה במשך ה-3,400 שנים האחרונות? למה ללמוד ממישהו, אבל אתם מבינים, מכיוון שיש אג'נדה, שהיא לא אג'נדה של לייצר אנשים חושבים, האג'נדה היא ליצור צייטנים. נכון? אז אתה עכשיו הולך ומחפש איפה הכי טובים בלייצר צייטנים. לא בייצר אנשים חושבים באופן עצמאי. אוקיי? ואם אתה הולך לקוריאה למשל, ואתה לומד שבדרום קוריאה, שם אני חושב שזה מקצוע חובה בבתי ספר, גמרא. כמו רגע, מי הכי מצליח בעולם? היהודים. מה עושה להם איזה גמרא? אז בוא נלמד גם גמרא. אז אומרים שבקוריאה יש יותר גמרות מאשר בכל מדינת ישראל. כי מה לעשות, יש שם איזה 50 מיליון קוריאנים, אני חושב, או 60 מיליון, ולנו אין כל כך הרבה גם שלומדים גמרא. כי רוב עם ישראל אסור להם ללמוד גמרא, כי יש הדתה, חס ושלום. חס ושלום, אנחנו נלמד מה שלמדו אבותינו. אוקיי. אז עכשיו נחזור, כי בעצם אנחנו מבינים שכל המערכת הזאת היא כדי ללמד אותנו מה? לראות את מה שהעין לא רואה, ומה שכל מערכת החושים מנסה כל הזמן לעצור. ופה העניין של מסירות נפש, ועשייה של מעל ומעבר, ושדאגה לזולת ואכפתיות, עד שאתה לא מתיש את המוח השמאל, הוא לא משחרר לך. מכירים את הביטוי היפים מרוצים? אתם מבינים איפה זה מגיע? כשאתה מתיש את המוח שמאל שלך, אז אתה לומד, אתה מתחיל להיות מרוצה. כל מה שהוא מספיק חזק, הוא לא יותן לך להיות מרוצה. כי זה אף פעם לא מספיק. כי תמיד הוא כל המצא במשבצות. ושם זה הברכה שמיד הופכת להיות הכללה. במוח שמאל הברכה עץ הדעת טוב שנהיה רע. לכן הזוהר קורא לו אילן המוות. לכן, אנחנו, אם אנחנו מסתכלים על החומר הגשמי של מוח שמאל, מוח שמאל אומר, מה הבעיה? תראו, הבן אדם גם רמאי, גם שקרן, גם אלים, גם לא מתחשב וכן הלאה, ותראו כמה כסף הוא עושה וכמה הוא מוצלח. רק כשאתה משתמש במוח שמאל, אתה רואה את הכישלון של בן אדם, את הכללה, כהצלחה, כברכה. למה? כי במוח, כשאתה משתמש רק במוח שמאל, אתה לא מסוגל לראות את חוסר הסובלנות שלו, את חוסר השמחת חיים שלו, את זה שהוא לא מסוגל להכיל בתוכו אנשים אחרים, דעות אחרות, הוא לא מסוגל להתווכח מתוך החלה, מתוך אלו ואלו דברי אלוקים חיים, כלומר, זה שאני מקשיב לדעות אחרות, אני רק גדל ולמד ומתפתח, אז מה אם, מה שנקרא, אז מה אם היה לי פרינציפ? למדתי. בבוקר חשבתי ככה, שמעתי את כולם, ואתם יודעים מה? למדתי מזה המון. אני רואה את העולם אחרת עכשיו, כי הקשבתי לכל החברים שלי. אתם יודעים מה? אני הבוס, אני הבעלים של המפעל. הקשבתי לעובדים, שיניתי את דעתי. מוח ימין אין לו בעיה. מוח שמאל, ועוד איזה בעיה. מה זאת אומרת? מה יחשבו? אתה ישר מתחיל לעשות את המון. יחשבו שהם יותר חכמים, שהם יכולים להגיד לי מה לעשות. וואו, אתה נכנס פה לקשקשת שמוציאה אותך קוקו לגמרי, אתה לא מקשיב לאף אחד. ואתה הולך עיוור אל הקבר, אל הכישלון, כי אתה לא תקשיב לאף אחד. פרינציפ, מה קורה לדיקטטורים? יש להם מערכת השמדה עצמית פנימית, ההיסטוריה מלמדת את זה. מי שולט שם? מוח שמאל. מוח ימין זה היכולת להקשיב לבן אדם ולהגיד, אתה יודע מה, אתה צודק, אני טעיתי. מה, אבל אתה כזה חכם, וגם אתה הבוס, וגם אתה, אולי אתה אבא. עם מוח שמאל זה לא עובד. רק עם כלים די יושר זה עובד. למה יושר? כי יש פה מערכת מאוד ישרה של סיבות ותוצאה. אתה עושה את העבודה, אתה הולך בדרך הזאת, אתה מקבל את כל ההערה.
ולכן אדם שחי עם מוח שמאל, הוא לא יראה. הוא לא יראה שבן אדם שמלמד אותו בבית ספר, או הפרופסור, שמדבר דברים, מה זה חריפים ומה זה מיוחדים, אבל בן אדם בדיכאון פנימי, הוא כל הזמן שונא, כל הזמן כועס, הוא כל הזמן עסוק בלהפריד, כל הזמן, הבן אדם אין לו טיפה של חיוך, למה אתה רוצה להיות כמו הבן אדם הזה? למה הבן אדם הזה הוא דוגמה בשבילך? זה חמור נושא ספרים. למה? כי כל החיים ימנו אותך להסתכל על זה, על החיצוני, על הפירוד. זה מערכת עמת המידה לבדוק הצלחה. כן, אז מה אם הוא עצבני? אבל יש לו כוח ויש לו זה, ואנשים מקשיבים לו, הוא מפורסם, מראיינים אותו בטלוויזיה מדי פעם, או שיש לו עסק גדול. מה זה קשור? אתה ראית אותו פעם מחייך? חיוך ככה, חיוך של טוב לב. אין לו את זה. זה מוח שמאל, ימין ישאל אותך. מה הבעיה? המערכת החינוכית, מה אומרת? ברגע שזה מתעורר, זה טיפשי, זה ילדותי, זה לא נורמלי, זה לא... ראה אנוכי. אנוכי, השם אלוקיך. מה זה אנוכי, השם אלוקיך? כולנו חלק מזה. כולנו אחד. והיכולת לראות את הכל כאחד, זה אתה חייב להטיש את השמאל, אתה חייב להטיש את השלילי, אתה חייב להטיש את הפירוד. איך? בלהיות שם בשביל מישהו אחר. ועל זה דיברנו כבר. כדי להבין את זה, הארי נותן לנו מכל פרשת ראה, שהיא מלאה וקדושה מכל טוב. הארי נותן, מתרכז בשלושה דברים. ספר הליקוטים. הארי מתרכז בשלושה דברים. דבר אחד, בפרק י' ד' פסוק א', ותראו איך הכל מחובר. בנים אתם להשם אלוקיכם, כך זה מתחיל. כלומר, באותו רגע שאתה רואה את הכל כאחד, אז אתה מבין שכולנו בנים להשם אלוקינו. כולנו. זה אומר גם הבן אדם שאתה לא מסכים איתו. רגע, אז אם הוא אחיך, כי יש לנו אותו אבא, ואם הוא גם בנו של האלוהים, כל אחד, צריך לכבד אותו, צריך לכבד את דעתו, צריך לנסות להבין מאיפה הוא מגיע, כי הוא מגיע ממקום מסוים שאתה אולי לא מגיע משם, הוא יכול לתרום לך משהו שלך אין. זה דבר ראשון. וגם אתה צריך להתנהג כמו בנו של האלוהים. מכירים את הישראלי הממוצע? מה זה של אבא שלי? כן. זה של אבא שלך. זה וזה וזה וזה. הכל של אבא שלך. ואם זה של אבא שלך, תתנהג בהתאם. קודם כל, איך מדברים שאתה נמצא ברחוב של אבא שלך? איך מתייחסים לרחוב של אבא שלך? וזה לא משנה אם זה רחוב צדדי, אם זה עיר שאתה גר בה או אתה לא גר בה, אם זה הר שאתה מבקר פעם חד פעמית או שאתה גר שם, לא שייך, זה של אבא שלך. קח החיות הזה. אז בן אדם שמתנהג בצורה כזו, ברור שהוא מתנהג אחרת. אבל אז מה, איזה חלק ממנו שולט? אותו חלק שרואה את הכל כאחד. אבל שזה המשך גם. לא תתגודדו ולא תשימו כורחה בין עיניכם למת. אומר רש"י. לא תתגודדו, לא תתנו גדידה וסרט בבשרכם. אנשים בעולם העתיק, לאות של קינה ואבל, היו סורטים את עצמם ומורטים את השערות עד כדי קרחת. אוקיי? איך אומר רש"י אבל? לא תתנו גדידה וסרט בבשרכם על מת כדרך שהאמורים עושים, לפי שאתם בניו של מקום. ואתם רואים להיות נעים ולא גדודים ומקורחים. סליחה, תתנהג בהתאם. אתה בן של מלך, תתנהג כמו בן של מלך. אתה לא יכול להסתובב עם שריטות על הפנים, ואתה לא יכול למרות לעצמך את השערות. יש... אתה לא ברשות עצמך. אתה מייצג. אתה מייצג את ריבונו של עולם בעולם הזה, וכל מה שאתה עושה. מכירים את הביטוי מרית עין? אם אתה בנו של מלך, יש מרית עין, אתה לא יכול להתנהג כמו איזה ארכי פרחי. אתה בן מלך. רש"י, אבל יש יותר עמוק מזה.
הוא ממשיך ואומר, לא תתגודדו ולא תשימו כוחה בין עיניכם, זה החלק היותר פשט. אבל אז מגיע למת. פה אומר הרי כך. להיות אמת, כי אדם חייב להתאבל על אביו ואמו ובנו וביתו ואחיו ואחותו ואשתו. אבל, מה שהוא אומר, לא תשימו כוחה בין עיניכם לפי שזה לא מת. למה? כי אם אנחנו יודעים טיפה דקדוק עברי, אם הכוונה למה שרשי אומר בפשט, שזה, איך רשי אמר את זה? על מת, אז זה צריך להיות, איך אומר הארי? לזה באה מילת למת בניקוד קמץ, כי היה משפטה להיות בשווה. למת, או אפילו למת, עם פתח. כלומר, אבל אם זה היה עם פתח, אז זה צריך להיות דגש במם. אין דגש במם. כלומר, זה קמץ. קמץ זה אומר שזה העברה פתוחה. העברה פתוחה זה אומר שהלמד היא כמילה בפני עצמה, שלא תלויה במילה שאחריה. שמה זה אומר? אמנם אומר שלא מת. לא מת. הוא לא מת. כלומר, לפי ראות עיניך, ניכר שהוא מת. הוא לא מת. אלא מה? הוא עבר לשלב הבא. נעתק מהעולם הזה לעולם הבא. כלומר, נכון שאתה אבל כי כואב לך, כי לחמישה חושים שלך הוא עבד. אבל בעולם האמיתי הוא לא עבד. הוא רק עבד מה? ואם אתה חי כל הזמן בעולם האשליה, אומר משה, ראה! להבחירו בעולם הבא, אתה חוסך לעצמך את הכאבים. נכון, כואב לי שבעיניים הגשמיות אני לא רואה אותו. שבידיים הגשמיות אני לא יכול לחבק אותו. שבאוזניים הגשמיות אני לא יכול לשמוע אותו. אבל הוא לא יפסיק להתקיים. למת. עוד שנה, שנתיים, 10, 20, אפילו 100 שנה עד 190 שנים נחיה, ניפגש. אולי הוא יחזור גם קודם. אולי יחזור גם קודם. לפעמים קורה, יש איזה תלמיד שהוא מספר, הבן שלי, גלגול של אבא שלי, אפילו בלי לדעת, הוא אומר דברים שרק אבא שלי, אני יודע, רק אבא שלי היה יודע להגיד אותם. מדי פעם יש לו יציאות כאלה. או סיפור אחר שהייתה לי תלמידה בירושלים שסיפרה, שהייתה לה חברה, אישה שבגיל 40 איבדה את הבת שלה, שהייתה בת 20. כמה ימים אחרי זה הבת התחילה להגיע בחלום. אמא תביא אותי בחזרה. אמא תביא אותי בחזרה. האישה הייתה, לא יודע מה לעשות, אחרי כמה זמן היא כבר אמרה לבעלה, בעלי, תשמע, אני מגיע החלום הזה, אני לא יודעת מה לעשות עם זה. אולי ננסה, לא יודעת. תוך זמן קצר נכנסה להיריון, ילדה בת. זהו, הסיפור נגמר. כאילו. בגיל 5, הילדה בת 5, הם עוברים דירה. לא עברו דירה עוד מהתקופה שחיה בבית הבת הראשונה. שוברים דירה, מה עושים? יש, זה ההזדמנות עכשיו, כל מיני דברים שיושבים בבית ללא, אולי הגיע הזמן להיפטר מהם ולעבור הלאה. ומגיעים לארגזים ששם האמא עדיין שמרה את הבגדים של הבת שנפטרה. היא פותחת את הארגזים, מוציאה את השמלות כדי לראות מה אפשר לתת כצדקה ומה צריך לזרוק לפח, מה לעשות. עומדת הילדה בת 5, אומרת, אמא, את זוכרת שאת השמלה הזאת קנית לי לחתונה של זה, ואת השמלה הזאת קנית לי לבר מצווה של זה, ואת השמלה הזאת לבשתי לפסח הזה. היא זכה כל שמלה. אז היא מתה או לא מתה? כלומר, שאנחנו מדברים בעצם על התורה, משה מנסה, אומר, יש סגולה בשבוע הזה, ללמוד לראות. לראות לא דרך ריבועים, לא דרך משבצות. לראות דרך עיגולים. לראות במשהו יותר שלם. לראות את החיבורים. לראות איך הכל קשור להכל, ואיך שכל דבר קורה, כי זה תהליך ומעבר ממקום למקום, ואיך כולנו מחוברים בצורה כזו או אחרת. והעולם הוא עולם של שלם. ולחיות בפירוד ובפיצול זה בחירה. אתה לא חייב להיות שם. אתה יכול להכיל את הכל ואת השלם,
או שאתה יכול להתעסק רק במה שמפריד. לחיות במה שמפריד, אתה לא צריך למות כדי להיות בגיהנום, כי זה מספיק גיהנום, זה מספיק כואב, והעולם מלא באנשים כואבים, כי הם מכאיבים לעצמם מבחירה, כי כך הם רואים, כי כך הם רואים. אז זה דבר אחד שארי רוצה שנשים לב אליו. ושוב, איך שמנו לב? מה הוא אומר? לפי ראות עיניך. מה שם הפרשה? ראה. אנחנו אמורים ללמוד לראות. אם אתה רואה רק פירוט ופיצול, תעשה ריסטארט. תחבא, תדליק מחדש. לפעמים אתה מדליק את המחשב וזה לא. אתה לא רואה את זה טוב. לא יכול להיות. כמה פעמים אנחנו מחפשים משהו, אנחנו יודעים שזה שם ואנחנו לא רואים את זה? לא רואים את זה. למה לא רואים את זה? אני מסתכל דרך הפירוד, דרך הפיצול, דרך המשבצות, אני לא רואה את זה. ואז בא מישהו, מה אתה מחפש? זה לא מה שאתה מחזיק ביד. נכון. קורה? קרה לכם? זה בדרך כלל שאנחנו בלחץ, שאנחנו נמצאים במקום לא טוב. שלא לדבר, לראות את הפתרון לאיזושהי בעיה. למה אומרים, תלך לישון על זה? כי שינה לרשעים, טובה להם וטובה לעולם. אתה עכשיו רואה את הכל דרך הרצון של עצמו, לך לישון. גם יהיה פחות נזק לעולם, גם פחות לעצמך. והרי אומר גם אולי את אותו קשקוש שלילי שנכנס, אולי תשחרר את זה בזמן שאתה ישן. אם שמה יוצאת, אולי תשאיר את זה, שתחזור, תהיה בלי זה. ולכן הרבה פעמים העולם נראה הרבה יותר טוב שאתה קם בבוקר. נכון? מה, איך יעזור המצב שאני אישן? סגולה מדהימה. כי העולם לא ישנה, אבל אתה השתנית. יכול להיות ששיחה, אם ישנת טוב, כדאי לפני שהולכים לישון, שמע ישראל, לקרוא בזוהר וכו', שאתה קם בבוקר, אתה מסתכל על הכל אחרת, ופתאום יש פתרונות, לא רק בעיות. אוקיי? יש חיבורים, לא רק הפרדות. הדבר השני שארי רוצה להתרכז עליו, זה פרק תתוו. פסוק ז'. ושם אומר כך. לארי, משה רבנו. אוקיי? כי יהיה בך אביון מאחד אחיך, באחד שעריך, בארצך אשר אדוני אלוהיך נותן לך, לא תאמץ את לבביך ולא תקפוץ את ידיך. מאחיך אביון. קודם כל, מישהו אין לו? דבר ראשון מה אומר? לא, הוא לא אומר דבר ראשון תיתן לו, אומר קודם כל תפתח את הלב. אחר כך תפתח גם את היד. אוקיי? ואז הוא אומר, כי פתוח תפתח את ידיך לו ועוות תעוויתנו די מחסור. מה זה ועוות תעוויתנו? תן לו הלוואה. מה? כן, בית אבות. תן לו הלוואה. כלומר, הרמב״ם אומר, המצווה הגדולה ביותר של צדקה, זה לא לתת לבן אדם דאג כל יום, מכירים את הביטוי, אלא לתת לו חכה ולמד אותו לדוג. כלומר, לתת לו לעמוד על הרגליים שהוא יכול לבד. בשביל זה לפעמים הוא צריך הלוואה. אוקיי? תעזור לו, או גם די מחסורו וכו'. ישמר לך פניה דברים לבבך בליעל, לאמור קרבה שנת השבע, שנת השמיטה, וראה עיניך באחיך האביון. מה, עוד שנה, שנת שמיטה, אם הוא יהיה חייב לי עוד שנה, שמיטה, זהו, לא יהיה חייב לי יותר, לא רוצה לתת לו. מה הוא אומר? ישמר לך פניה דברים לבבך בליעל. מה זה בליעל? בליעל. זה הקשקשן מוח שמאל, שלא נותן לך להתרומם. אוקיי? וראה עיניך באחריך האביון, אתה תסתכל על בעין רע. למה? כי מאיזה מוח אתה מסתכל? אתה לא מבין שהוא אח שלך? אתה לא מבין שהוא גם בן של אותו בורא? ואתה לא מבין שיש לך הזדמנות לעזור לו? ואתה עוזר לעצמך כשאתה עוזר לו? ברגע שאתה מסתכל על זה ככה, כל העולם נראה אחרת. כל החברה נראית אחרת. פה אומר הארי,
סוד הצדקה. פה עניין של סוד הצדקה. ברגע שאדם חושב עם מקום של צדקה, הוא רואה את הכל אחרת. כי מה אמרנו? בן אדם שחושב שהוא נותן צדקה ועוזר לאנשים אחרים, הוא עושה טובה להם, הוא רואה מאיפה? מהמקום של הפירוד. הוא כבר נמצא מקום של כישלון מובנה. יש פה כישלון מובנה בכל מערך ההחלטות. ברגע שאתה מסתכל במקום ואתה מבין שזה שאתה נותן למישהו צדקה, אתה הופך להיות שלם. שהשלם זה בעצם הבנוי משלושה קודקודים. הנותן, המקבל והבורא. איך? אומר הריקח. סוד הצדקה. הנה האות צדיק במילה צדקה, היות של הפנה הפוכות מהנון כפופה. איך כותב סופר סתם את האות צדיק? הוא כותב נון כפופה, נון שקצת מתכופפת שמאלה, שעל הגב שלה יושבת יוד עם הפנים הפוכות, שם כך אחור באחור. מה זה אחור באחור? חוסר תקשורת. האות השנייה של המילה צדקה זה דלת, ודלת זה דלות. גם הדלת מורה עניות, מישון דל. גם הקוף, אף על פי שיש איזה זיווג, אמנם רגלה ארוך נוגע עד החיצונים. רגליה יורדות מוות. הקוף מסמל את הרגל שיורדת על הקליפה. אוקיי? וההי, סוד ההי של הבל. הוא לא מסביר מה. אבל זה לא חשוב כרגע. עוד צריך לכוון. כלומר, שבן אדם נותן צדקה, הוא בעצם לוקח את המקום של החיסרון. שינה, זה כסף שלי. ולא שלו. אני עשיר, הוא אני. לי יש מזל, אין לו מזל. לי יש, לא אין. זהו, ככה צריך להיות. באה התפיסה של התורה ואומרת לו, הוא חלק ממך, הוא אחיך. אחיך האביון. לפני שאתה רואה אביון, אתה רואה את אחיך. כלומר, המערכת שהיהודית תמיד עבדה על כך שכולם חלק מהשלם. אלה שהרוויחו יותר, הם היו הקטר, ואף פעם הם לא המריאו בלי לחבר את כל הקרונות, גם את אלה הכי איטיים שמאחורה. מצד אחד היה קפיטליזם טהור, מצד שני היה סוציאליזם הכי מכיל שיכול להיות. היו בתי חולים, בתי מחסה, גמילות חסדים וכו' וכו'. ולפעמים זה שהעשיר נהיה אני, וזה שאני עבר להוביל ונהיה קטר, תזכור שזה אחיך. אחר כך הוא אביון, אבל קודם כל הוא אחיך. עוד צריך לכוון שמי שנותן הצדקה, כדי לייחד שם הוויה. וזה האופן. שאתה נותן צדקה, זה עובד ככה. הפרוטה שנותן לה אני, הכסף שהוא נותן לה אני, היא בסוד היוד של שם השם. למה יוד? כל אות באלף בית, איך אתה מתחיל את האות, אתה עושה יוד, ואז אתה ממשיך. נכון? תשימו לב, כל אות מתחילה עם יוד. עוד דבר, יוד זה עשר, עשר ספירות. הכל מוכל שם, ביוד הזאת. עם כסף אפשר לקנות אוכל, כרטיס אוטובוס. אפשר לעשות המון דברים עם כסף, נכון? כלומר, זה כמו היוד, הכל יכול לצאת משם. אז הפרוטה שאתה מחזיק, זה האור, זה היוד. חמש אצבעות של זה שמחזיק את הכסף, זה היי. אז יש לך יוד והי. קנה ידו, הרי מה מניע את היד? הקנה של היד, זה הוו. והיד, וחמש אצבעות של העני שמקבל, זה ההי. הרי ההי האחרונה של שם הוויה. כלומר, יש לי משולש, חיברתי פה את שם השם, אבל אפשר לחבר את שם השם רק עם זה שנותן את הכסף וזה שמקבל. בלי העני, יש לך יוד קיבה ואין לך ההי. בלי התורם, יש רק את ההי התחתונה. שיש לך את שניהם, אתה חיברת עכשיו. את שם השם, כאשר, איך חיברת אותו? עם שתי ידיים של הנותן ושל המקבל, הכסף של הנותן, היד, יצרת שלם. כשאתה יוצר את השלם, נכנסת הברכה. לכל העולם.
כי אתה עכשיו רואה את העולם בצורה של שלם, לא בצורה של פירוד, לא בצורה שלי ושלו. נכון, זה שלי, אבל למה זה שלי? זה לא שלי. רגע, אתה לוקח את זה לקבר? פרעה ניסה לקחת את זה לקבר. איפה היום? במוזיאון עם כל האוצרות. אלה ששרדו את השוד. שגנבו גם אותו, גם את העצמות שלו, פיזרו את העצמות שלו בזה, והכלבים אכלו את העצמות. זה היה פרעה שלא היה להם מזל. שפלח פשוט מאותה תקופה, שוכב עד היום בקבר, יש לו מנוחה. למה? כי הוא לא קבור עם אוצרות, אז אף אחד לא שדד אותו. ככה ההיסטוריה צוחקת על פרעה. עד היום, אלפי שנים יותר מאוחר. אוקיי? ולכן, אז יש לנו את הצד הזה. אז אמרנו, הרי מדבר על בנים אתם מהשם אלוקיכם, הוא מדבר על מצוות הצדקה, שזה הדרך שבה אדם חווה את השלם, ודבר נוסף, שלוש, אז שזה ממש הסיום של פרשת ראה, זה ממש הפסקה האחרונה, המפטיר של פרשת ראה, פרק ט"ז, פסוק ט"ז, שלוש פעמים בשנה יראה, מה הפועל? ראש א' שוב. כה זכורך את פני השם אלוקיך במקום אשר יבחר, בחג המצות ובחג השבועות ובחג הסוכות. ולא יראה את פני השם ריקם. איפה הוא יראה? איפה זה נקבע בסוף? בהר המוריה. למה מוריה? כי שם מראים. מראים את מה? שלוש פעמים בשנה. ימין, שמאל ואמצע. הנותן, המקבל והבורא. שהכל אחד. ואז שאתה בא למצוות, וזה נקרא מצוות ראייה, ששם יש את העלייה על הרגל. מה זה העלייה על הרגל? הרי צריך להיות, איך אנשים מתרגמים את זה? שהיו הולכים ברגל. אז זה עלייה ברגל. מה זה עלייה לרגל? נכון? צריך להיות עלייה ברגל. אנו הולכים ברגל, לא הולכים לרגל. אבל עלייה היא לרגל. כי שלוש פעמים בשנה הם יראה. הוא מסביר פה, יש איזו גימטריה ששלוש פעמים בשנה בגימטריה יוצא יראה. כלומר, מה זה יראה? זה סוג של ראייה. זה צורה של ראייה הוליסטית, שלמה. שאתה רואה את השלם וזה עושה לך משהו. כי זה משנה אותך. כי אתה נהיה חלק מזה. כי אתה רואה. למה זה עלייה לרגל? כי איפה הראש שלנו נמצא, איפה הראייה שלנו נמצאת כל הזמן? ברגליים, בחומר, באדמה, בנמוך. שלוש פעמים בשנה יש לרגל עלייה, שאתה יכול לעלות מעולם המלכות לעולם העליון ולראות ממקום אחר. ולכן למה אנשים מכל העולם עולים לרגל לירושלים? כשאתה נמצא בירושלים אתה רואה דברים אחרת. היום התפרסם בעיתון שהרוב הגדול של התיירים שבאים לישראל, המקום שהכי מבקרים הוא זה בכותל. למה? כי כשמשהו קורה לך שם, יש, אתם מכירים את תגלית, פרויקט תגלית, 600 אלף צעירים יהודים מכל העולם ביקרו בישראל. עכשיו, ברור שהתוכנית היא חילונית לחלוטין, כדי לחבר אותך ללאום, למורשת. דיברנו על זה בשבוע שעבר, שמסורת זה אבי אבות התומעה, וכל הבעיה מתחילה ממסורת. רצו להראות מסורת, תרבות, את התרבות הישראלית, מה זה חומוס ופלאפל ושוארמה, ואיך ים המלח נראה, וכל הדברים האלה. ועשו סקר, ויצא עכשיו סקר סודי בין הפרויקטורים של תגלית. מה עשה לך את זה? 600 אלף איש נשאלו את השאלה. הביקור בכותל. שמשקיעים בזה את המינימום. באותו רגע שאתה מתחבר, אתה נמצא במקום שאתה רואה, לרגע אתה רואה נכון. ואחר כך אתה כל הזמן מחפש את מה זה שראיתי. ולכן, אלפי שנים, אנשים עולים לרגל, למקום שהשמיים נושקים לארץ. שלוש פעמים בשנה יראה כל זכוכה, כי בראייה שם זה לא ראייה פיזית. מה ראית? אבנים.
אבנים ראית. מה, אתה לא יכול לשים שקופית של, של אבן או פוסטר של אבן בבית? למה אתה צריך ללכת לשם? כי זה לא לאבנים. יש שם איזו ראייה שאותה אומר משה, ראה אנוכי, אנוכי השם אלוקיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים מבית עבדים. אתה לא עבד של אף אחד. יש ראייה כזאת של המציאות. אתה מתחבר לזה, זה נוגע בך, ואתה הולך הביתה ואתה לא מבין, משהו קרה לי. כי ראיתי. ובכוח הראייה הזאת, נעבור את השבוע הזאת ונראה יותר טוב. תודה רבה.